This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. And now, Genesis 42, Perek Mem Bet. Vayar Yaakov, ki yesh shever b'mitzrayim. Vayomer Yaakov levanav, lama titra'u? Vayomer, hinei shamati ki yesh shever b'mitzrayim. רדו שמה ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות. וירדו אחי יוסף עשרה לשבור בר ממצרים. ואת בנימין אחי יוסף לא שלח יעקב את אחיו, כי אמר, פן יקראנו אסון. ויבואו בני ישראל לשבור בתוך הבאים, כי היה הרעב בארץ כנען. ויוסף הוא השליט על הארץ. הוא המשביר לכל עם הארץ. ויבואו אחי יוסף, וישתחוו לו אפיים ארצה. ויער יוסף את אחיו, ויקירם, ויתנקר עליהם, וידבר איתם קשות. ויאמר עליהם, מאין באתם? ויאמרו, מארץ כנען, לשבור אוכל. ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירוהו. ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם, ויאמר עליהם, מרגלים אתם לראות את ערוות הארץ באתם. ויאמרו אליו, לא אדוני, ועבדיך באו לשבור אוכל. כולנו בני איש אחד אנחנו, כנים אנחנו, לא היו עבדיך מרגלים. ויאמר עליהם, לא, כי ערוות הארץ באתם לראות. ויאמרו, 12 עבדיך, אחים אנחנו, בני איש אחד, בארץ כנען. והנה, הקטון את אבינו היום, והאחד איננו. ויאמר עליהם יוסף, הוא אשר דיברתי עליכם, לאמור, מרגלים אתם. וזאת תיבחנו, חי פרעו, אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון, הנה. שלחו מכם אחד, ויקח את אחיכם, ואתם האסרו, ויבחנו דבריכם האמת איתכם, ואם לא, חי פרעו, כי מרגלים אתם. ויאסוף אותם אל משמר שלושת ימים. ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו, את האלוהים אני ירא. אם כנים אתם, אחיכם אחד יאסר בבית משמרכם, ואתם לכו, הביאו שבר רעבון בתיכם. ואת אחיכם הקטון תביאו אליי, ויאמנו דבריכם, ולא תמותו, ויעשו כן. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו, והתחננו אלינו, ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. ויען ראובן אותם לאמור, הלא אמרתי עליכם לאמור, אל תחטאו וילד, ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש. והם לא ידעו, כי שומע יוסף, כי המליץ בין אותם. ויסוב מעליהם, ויבק, וישב עליהם, וידבר עליהם, ויקח מאיתם את שמעון, ויאסור אותו לעיניהם. ויצב יוסף, וימלאו את כליהם בר, ולהשיב כספיהם איש אל שקו, ולתת להם צדה לדרך, ויעש להם כן. ויסעו את שברם על חמוריהם, וילכו משם. ויפתח האחד את שקו, לתת מספו לחמורו במלון, ויער את כספו, והנה הוא בפי אמתחתו. ויאמר אל אחיו, הושב כספי, וגם הנה באמתחתי, ויצא ליבם, ויחרדו איש אל אחיו לאמור, מה זאת עשה אלוהים לנו? ויבואו אל יעקב אביהם, ארצה כנען, ויגידו לו את כל הקורות אותם לאמור. דיבר האיש, אדוני הארץ איתנו קשות, ויתן אותנו כמרגלים את הארץ. ונאמר אליו, כנים אנחנו, לא היינו מרגלים. 12 אנחנו אחים, בני אבינו, האחד איננו, והקטון היום את אבינו בארץ כנען. ויאמר אלינו האיש, אדוני הארץ, וזאת אדע כי כנים אתם, אחיכם האחד הניחו איתי, ואת רעבון בתיכם קחו ולכו. והביאו את אחיכם הקטון אליי, ואדע כי לא מרגלים אתם. כי כנים אתם, את אחיכם אתן לכם, ואת הארץ תסחרו. ויהי הם מריקים שקיהם, והנה איש צרור כספו בשקו. ויראו את צרורות כספיהם המה, ואביהם ויראו. ויאמר עליהם יעקב אביהם, אותי שיקלתם, יוסף איננו, ושמעון איננו, ואת בנימין תיקחו, עלי היו חולנה. ויאמר ראובן אל אביו לאמור,
את שני בני תמית, אם לא אביאנו אליך, תנה אותו על ידי, ואני אשיבנו אליך. ויאמר, לא ירד בני עמכם, כי אחיו מת, והוא לבדו נשאר, וקראהו אסון בדרך, אשר תלכו בה, והורדתם את שיבתי ביגון שאולה. This concludes the reading of Genesis 42, Perek Mem Bet.